בשיעורים הקודמים דיברנו על עצם סיבת טעם החיוב של שטחנות, מאיזה סיבה, ויש איזה כל מיני נפקי מיני ללוחם, מאיזה סיבה. דיברנו גם על השאלה אם כל השטחנות זה עבודה אחת, ולכן אי אפשר לפטר שטחן באמצע עבודה, צריך לתת לו להמשיך עד הסוף. וגם דיברנו בשיעור האחרון בנושא של הטעיה, שטחן שהטעה מגיע לו דמי שידוכים, דמי שטחנות. היום נדבר על נושא שמאוד מאוד מצוי, ואנשים טועים בעניין הזה. מצוי מאוד שאדם בא, מציע שידוך להורים, אבל באותה שעה שהוא מציע את השידוך, אין לו כוונה לבקש כסף. או שזה ידידים שלו, זה לא בראש שלו, הוא לא עושה את זה בשביל כסף. הוא מפורש מתכוון לטובה או למצווה, לא בשביל תשלום. אבל אחרי זה, כשהשידוך יוצא אל הפועל, הוא נמלח בדעתו והוא בא לבקש שכר. לפעמים החברים אומרים לו, סליחה, מה, אתה לא לוקח כסף? מה זה, שטחנות? כולם יודעים ששטחנות זה הכסף הכי קשר, אבל כפי שנראה לא תמיד זה קשר. אם לוקחים את זה שלא יהיה כדין, אז זה לא קשר. אם זה נעשה כדין, הכל כמו שצריך, זה כסף הכי קשר, אבל תלוי אם באמת זה מגיע. יש שכתבו באמת שהמעריל היה משתמש בכסף של השטחנות למצווה סלולב, מארבע סמינים. למעשה לזה אין מקור, אבל מה שכן ברור, שכתוב בספר המעריל בעצמו, במנהגי המעריל, אנחנו הרי אשכנזים, כל המנהגים שלנו באים מהמעריל, שהגודל בדוירוי, כן? אז כתוב שם בספר המעריל, שהפרנסה של הרב, זאת אומרת, זה המעריל, הייתה מדמי שטחנות, והוא משבח שהיה לו הצלחה עצומה עם שטחנות, איפה שהיה שולח הצעה, זה היה מתקבל באהבה וברצון, והיה לו פרנסה בשפע מזה. אז נכון שבסופו של דבר גם ארבע סמינים הוא קנה מזה. אבל עצם הדבר שהמעריל מזה התפרנס, סימן שזה באמת כסף קשר, לא רק כסף קשר. יש בזה גם מעלה שמקימים בתים בישראל, ובאמת כאן המקום לדבר על זה, שעניין מאוד גדול זה לעסוק בשטחנות. זה מה מקימים בתים בישראל, כפי שדיברנו בשיעורים קודמים, יש בעיה שאין היום שטחנים. דמי השטחנות שמקבלים היום הוא מאוד נמוך, באופן יחסי לעבודה, בכלל בלי פרופורציה, וגם דיברנו שהמחיר לא עלה כבר עשרות בשנים, לעומת הדורות הקודמים, שהשטחנות הייתה אחוזים מהנדן, אי אפשר להגיע למה שאנחנו רואים במנהגים היה בין 2-6% מהנדן, על נותנים שטחנות. לפי המושגים של היום זה 50-60 אלף שקל למי שטחנות. נו, זה כמובן הפעיל את המערכת של שטחנות. אבל היום, להציע עשרות שידוכים עם כל אגמס נפש, ולקבל בסופו של דבר סכום מזערי, ועוד לפעמים להתחלק עם אחרים. אבל מכל מקום, יש מצווה בעצם השטחנות. היו הרבה מגדול ישראל שעסקו בעניין של שטחנות. אבל נחזור לענייננו. מה קורה כששטחן הציע הצעה בכוונה לא לקחת תשלום? הוא לא התכוון במפורש, הוא לא עשה את זה בשביל תשלום. אז על פי דין, לא מגיע לו שום תשלום. מכיוון שבשעה שהוא הציע, עשה את השידוך, הוא לא התכוון מתרום תשלום, אסור לו לקחת תשלום. אם מציעים לו תשלום, בגלל שלא יודעים שהוא עשה בחינם, או שלא נעים להם, הוא צריך להגיד להם שהוא לא דורש כסף, הוא לא רוצה לקחת כסף. הביאור שזה פשוט מאוד. ברגע שאדם עשה בחינם, אז לא חל בכלל חיוב תשלום. בכלל לא חייב חיוב תשלום. אם אדם שם בחינם, הוא נתן לה הוא מתנה. הוא סוגיה של חוילימי, דוירימי, כל הסוגיות האלו, כן? שההלכה ברורה, שאם אדם ירד לסוד החווי רוי, או ש לא משנה מה הסיבה, אם הוא עשה את זה בחינם, הרי מפורש בראשונים, שונוך המון המון מקומות, באחיל בחינום, ופרנסי של סחבי רואי ועוד הרבה הרבה אופנים שמפורש בראשונים שברגע שאדם עשה בחינם הוא לא יכול לתבוע כסף. אבל זה עוד יותר מזה, זה לא רק ההגדרה שאנחנו נגדיר את זה שהוא כאילו ויתר, הוא מחל לשני, הוא עבד בחינם, הוא ויתר לשני, זה לא גדר של מחילה. בגלל שאם זה אנחנו ניגש פה מטעם של מחילה, אז מחילה יש לה כללים. יכול להיות שמחילה צריך מחילה בפה, מעכשיו לא מספיק,
כידוע, שולחן אור בסימן י' בייז, והנושא קיילים שם, המרשל והקצויס והנסיבס, שדנו בזה, אם בכלל מועיל מכילה במחשובה. יכול להיות שלא מספיק במחשובה, אבל פה לא צריך להגיע לדבר הזה, זה לא פשוט שהוא מוכל. בכלל לא חל חיוב בכלל. לא מתחיל בכלל לחיוב, מכיוון שהוא עשה בחינם, לא חל חיוב של פועל או יוירת. היסוד הזה, הוא נוגע גם למעשה, שלא חל חיוב. כלפי אישה שמעשה בידיה לבעלה. מה קרה אם היא עבדה עבור אדם בחינם? ובא הבעל ואומר, תשמע, הבן אדם שהיא עבדה אצלו, הוא דורש ממנו כסף. הוא אומר, היא לא יכלה לוותר לך על התשלום. זה מה שיודע, הם שייכים לי, היא לא בא לבית לוותר. אז ברור בפה הסכים, גם הראשונים כבר מדויק כך, שהבעל לא יכול לדרוש את זה. בגלל שברגע שהיא עבדה בחינם, לא חל בכלל חיוב. זה לא שהיא חל חיוב והיא מוכלת. זה בכלל לא הקטע הזה. הפשט הוא שבכלל לא חל חיוב, ולא חל חיוב, הבעל אין לו שום טענה לעניין הזה. לא רק זה, יש הרי בפוסקים, כבר מדייקים את זה בראשונים, עם הגדר תמיד של מייס יודאו, אם זה, היא מקבלת, והבעל זוכה ממנה, או שהבעל, אבל זה לא צריך להגיע לזה, בגלל שאין פה בכלל חיוב, לא מתחיל חיוב בכלל. לכן במקרה, שזה מקרים רבים שיש, שהאישה, אישה משדכת, עושה שידוך בחינם, על דעת בחינם, או הבת, שגם מייס יודאו להביאה, עשתה שידוך בחינם, האבא והבעל לא יכולים לדרוש תשלום. מכיוון שזה לא חל חיוב בכלל. אמנם מאוד מצוי שהשטחן בהתחלה, כשהוא מציע, הוא בא מתוך רצון לעשות בחינם, ידידות, אבל באמצע התנהלות השידוך, הוא מחליט לשנות את המהלך, או לפעמים זה קשה לו, או לפעמים הוא מתיישב בדעתו, והוא מחליט באותו רגע שהוא כן רוצה כסף. אז אנחנו סבורים שעבור העבודה שהוא עשה מקודם, לפני הכוונת התשלום, הוא לא יכול לבקש כסף, אבל המלאכה שהוא עשה לאחר שהוא התכוון כבר לתשלום, הוא יכול לתבוע. אבל זה לא הכוונה שכל בן אדם שלא החליט מראש אם הוא לוקח כסף או לא, אז נכנס פה בשאלה שהוא ויתר או לא ויתר, הוא לא חייבים. כל אדם רגיל, גם אם הוא לא חשב לדרוש כסף, הוא לא ויתר, הוא לא מחל, הוא לא התכוון לעשות בחינם. הוא השאיר את זה ככה פתוח, כדי שנקבע שזה בחינם, והוא לא יכול לדרוש כסף, צריך להיות שיש לו החלטה ברורה שהוא עושה את זה בחינם ללא תשלום. יש מקרים שהשטחן טועה, שהוא חושב שלא מגיע לו תשלום, ושהוא קרוב, ולכן הוא לא מתכוון. אז זה כבר שאלה חמורה של מכילה בתועס, וצריך לדון בכל מקרה כמובן לגופו של עניין. יש נקודה מאוד חשובה בשידוכים, מה שנראה, אני אגיד את זה, מה שנראה לעניות דעתי זה חידוש להלכה, אבל עדיין יש לדון בזה, והבוחר יבחר. נראה לי שהחיוב לשלם דמי שטחנות הוא דווקא כשהצעה, כשהשידוך נעשה באופן וצורה של שטחנות. לא שזה אדם העביר להוא ידיעה ודרך הידיעה נהיה השידוך. צריך להיות שזה יהיה בצורה המקובלת של הצעת שידוך. נגיד לדוגמה קיצונית כאילו, אבל דוגמה. אדם פונה לישיבה ומחפש שידוך לבת שלו, הולך לישיבה טובה, ישיבה מצוינת, פוגש שם בחורים, אומר, נו, מה יש פה בישיבה, איזה בחורים? הם אומרים לו, פלויני, אלמויני, זה מיוחד בטוירו, זה בירשומיים, זה במידסטייבס, כל אחד, בינתיים הוא שומע, אחרי זה שולח שטחן. הבחורים יכולים לדרוש דמי שטחנות? סוף סוף השידוך נהיה על ידיהם, בלעדיהם לא היה נהיה שידוך בכלל. הם הביאו את הכל. או למשל, אדם פוגש את המשגיח של הישיבה או הרם בבית כנסת ומתחיל לדבר איתו. נו, הישיבה שלכם יש בחורים טובים? אומר לו, פלויני, אלמויני וזה. אז מה, אנחנו נגיד שזה שטחנות? אנחנו סבורים שזה לא נכלל בגדר שטחנות. זה בגדר מידע, שאדם קיבל מידע באיזה צורה שהיא. כי לכל עבודה ומלאכה יש הצורה איך שהיא נעשית כעבודה, ושעבורה נותנים תשלום. האדם שמברר, או מתייעץ עם רם או עם בחורים, זה לא צורת המלאכה.
וכל שזה לא נעשה בצורה הרגילה של המלאכה, אנחנו לא רואים את זה כפעולה שהכוונה לתשלום, וכמלאכה שמשלמים עבורה. זאת אומרת כך, כדי שאדם יתחייב לפועל או יוירת, צריך שהפעולה תהיה בצורה שהדרך לעשות אותה בשכר. אבל באופן אחר, שזה לא מתפרש מצד עצמו שיורד לשכר, בגלל שזה לא הדרך המקובלת, לא כך עושים לשכר, אי אפשר לדרוש שזה תשלום. ולכן גם אם הרם או המשגיח או הבחורים התכוונו במפורש לבקש כסף בשביל המידע שהם נתנו לו, כל האופן הרגיל של פעולה כזו לא נעשה לשכר, לא לוקחים שזה כסף, הם לא יכולים לתבוע שכר. אני אגיד עוד דוגמה, יכול להיות שהיא גם דוגמה קיצונית, אבל היא דוגמה. בדין של יוירד עשו לחברו. אדם עבר בשדה עם שק חיטים על הגב, הוא סחב אבל בשק היה חום. בכל הדרך, כל אורך השדה, איפה שהוא הסתובב, נשרו חיטים, נפלו חיטים מהשק, ואחרי זה עובר כמה תקופה, רואים גדל פה תבואה. אז הוא בא לבעל הבית, הוא אומר, תשמע אדוני, מגיע לי תשלום, אני זרעתי אצלך חיטים, אתה לא רואה איך זה קרה פה כל החיטים, זה אני. נו, אז זה נקרא יוירד, מגיע לו. או שלמשל, אדם עבר בשדה, אכל שם, ישב שם, אכל תפוחים או תפוזים, נפלו גרעינים, ופתאום נהיה שם איזה פרדס של פירות. אז הוא בא, הוא דורש כסף. נו, זה נקרא יוירד, זה נקרא שמגיע לו. למעשה יש פה שני נקודות. יש פה נקודה אחת, שזה לא סוג פעולה שעבורה לוקחים כסף. זה לא סוג עבודה שלוקחים עבורה כסף. דבר נוסף, שצריך שעצם הפעולה יעשו את זה בשביל השני. זה כבר תלוי בכל הסוגיה של יוירד וננה ומקי וניקה וכולו וכולו. גם השחמה היה שחמה שמין שם צדיק א', יש שם אם צריך שזה יהיה כבון, אם צריך כבון שהוא יעשה את זה בשביל חברו, שגם אם הוא לא עשה בשביל חברו, אם איננה. זה הסוגיות האלה שצריך עריכות שלמה לדבר על הנושא הזה. אני אגיד עוד דוגמה מה שקרתה. אדם חיפש דירה, לקנות דירה, חבר שידע על כך, הגיע עיתון בבוקר, אני יודע, עיתון חינם או עיתון בכסף, הוא הסתכל בעיתון, ראה שיש בדיוק דירה שמתאימה לחבר שלו. הוא הלך, חתך את המודעה הזאת, סימן אותה, ושם את זה בתיבת המכתבים של החבר שלו. הוא ראה, מצא חן בעיניו, הבחנת הדירה. בא השני ואומר, תשמע, מגיע לי דמי תיווך. אני הבאתי לך את הדירה, מאיפה אתה יודע מזה? אז אני יודעתנו, לא צריך לשלם כלום. כי בלעדיו, למרות שבלעדיו הוא לא יודע על כך, נכון? אבל מכל מקום, יש צורה איך שחייבים על הפעולה הזאת, הפעולה הזאת לא חייבים. אבל כמובן שעל הלוך למעשה צריך לדון בכל אופן לגופו. יש דברים שאנחנו כן יכולים לראות את זה, שזה פעולה ישירה, יש דברים שזה לא. יש עוד נקודה, שגם בזה יש הרבה טועים בעניין הזה, שהתשלום עבור של דמי שטחנות הוא רק כאשר נעשתה עבורי, עבור ההורה, פעולה ישירה. לא שזה נגרם על ידי בן אדם, כן? זה שטחנות, גם דמי תיווך. החיוב הוא כשהוא עושה פעולה ישירה עבורי. לדוגמה, זה הרי ברור שאם אדם הציע לשטחן, הציע לחברו בחור מישיבה, היהודי הזה הלך לישיבה, ובמקרה הוא פגש בחור אחר, לפעמים אפילו זה טעות, לפעמים הוא בירב, על ידי זה הוא הגיע לבחור אחר. נו, אז נגיד, תשמע, הכל בא לידי, אני שלחתי אותך לבחור הזה, שלחתי אותך לישיבה הזאת, ומזה נהיה השידוך. וגם אותו דבר, במתווך הציע לקונה דירה בבניין מסוים, הקונה לא היה מעוניין בדירה הזאת, אבל בינתיים נודע לו שיש דירה אחרת בבניין. לא יעלה על הדעת שיצטרך לשלם לשטחן או למתווך במקרה כזה, דמי שטחנות או דמי תיווך, למרות שברור שהכל נגרם דרך הבן אדם הזה. בשביל לגרום שידוך או לגרום תיווך, לא משלמים, לא משלמים תשלום.
וכמה שדיברנו גם כן, שהחיוב של יורה תמיד צריך להיות שהוא עושה פעולה בשדה חברוי, ושעשה בתוך של חברוי. אבל כמובן יש אופנים שיש חיוב תשלום של הנועה, גם אם הוא לא שם באופן ישיר של חברוי, אבל זה נעשה עבור חברוי, לא בתוך של חברוי. אבל זה לא הנידון פה כמובן. השאלה הזאת באה גם לפעמים ששטחן הציע שידוך לבן אדם עבור ביתו הגדולה. אבל בסוף, אם הבת הגדולה הוא עושה שידוך אחר, ואת השידוך עם הבחור הזה, הבן אדם הזה עשה עם האחותה הקטנה של המדוברת. ופעמים רבות, כל השידוך הזה הוא המשך ישיר להצעה הראשונה. בלי ההצעה שלו ובלי כל הסיפור, הם לא יודעים בכלל שיש בחור כזה. ויכול שאפילו ביררו ונכנסו בכל העניין. בסוף, מאיזה סיבה, זה לא היה מתאים או לא הצליח עם הראשונה. השנה, לפעמים קורה גם שכבר נפגשו עם הראשונה, לא הצליח, ולקחו את השנייה. אז הכל זה הרי בא מגרמת הראשון. במקרה כזה אנחנו פותרים. מכיוון שלא היה פה הצעת שידוך ישירה, אז אנחנו פותרים. יש בזה עריכות גדולה באבני נזר, ויש עוד פוסקים, אבל זה היה מתאים לזמניהם שהשידוך היה נעשה עם ההורים, ובכלל לא עם הבחורה. הייתה ילדה קטנה לפעמים, שאפילו לא הייתה בכלל מספיק כבר דעת בשביל לברר. שם הוא מדבר על סיפור שהציעו שידוך של בחורה אחת, בסוף לקחו את אחותה. הוא מדבר שיכול שהחתן צריך לשלם, שהשידוך זה בכלל עם ההורים, לא בכלל עם הבחורה, ואפשר גם להגיד שבזמננו יש שידוכים כאלו, שאנשים עושים שידוכים בגלל שהם רוצים לעשות שידוך עם ההורים, בכלל לא עם הבחור ולא עם הבחורה. זה רק איך אתם צריך להשתדך עם פלויני אלמויני המפורסם, כן? ברור שזה אדם צריך קצת דעה ולא לעשות דברים כאלה, אבל יש גם סיפורים כאלה. במקרים כאלה יכול להיות שהצעה של בחור, לא משנה מי הבת, הרי הוא צריך את הבחור הזה, צריך, גם את הבחור הזה הוא לא צריך, צריך את האבא של הבחור. אז באמת, היה לנו סיפור מאוד מסובך עם אלמן, עם רקע קשה, שהשטחן עשה עבודה רצינית באיזה משפחה, שיקחו אותו למרות שזה לא היה תיק כל כך פשוט, שבחורה תיקח אותו, היה כהן, היה פשוט הסיפור. והיה מדובר על בחורה אחת רווקה, בסוף הוא התארס עם הבת אחרת מבוגרת רווקה. ואז נשאלה השאלה, שלמעשה השטחן הוא עשה את כל העבודה, הוא קירב את הדעת והוא עשה את כל הדבר הזה. באותו מידה מה שדיברנו, שזה צריך להיות שהשטחנות תהיה באופן ישירה, התועלת והנאה תהיה באופן ישיר מהשטחן, זה במקרה פשוט, מקרה מאוד מצוי, ששטחן בא הציע שידוך לבן אדם, זה צד אחד רק. הצד הזה שהציעו לו, הלך ושלח שטחן אחר שיציע לצד השני. ובאמת השטחן השני הוא גמר את השידוך. ברור, לדעני יודעתי, שהשטחן הראשון לא יכול לבוא למחותונים השניים, לצד השני לתבוע. הוא אף פעם לא דיבר איתם. אין שום קשר, הוא לא עשה איתם באופן ישיר שום פעולה. כל הפעולה שהוא עשה זה עם הצד הזה, הצד הזה ישלם לו. למעשה יש נקודה שלפעמים לבן אדם יש רעיון של שידוך, ואז הוא לא רוצה להציע, יש לו סיבות שהוא לא רוצה להיות שטחן בגלל קרבה או בגלל סיבות אחרות, הולך למישהו אחר ואומר לו, תשמע, יש לי רעיון טוב, בוא תציע את זה, הולך לשטחן או למישהו אחר, ובאמת השטחן הזה עושה את השידוך. אז הראשון שהוא יצא את ההצעה והוא שלח והוא כל היוזם וכל בעל הרעיון, לא יכול לבוא לצדדים לתבוע מהם ולא כלום. למרות שהכל הוא, הכל בגרימתו. השאלה רק אם הוא יכול לדרוש מהשטחן ששידך בפועל כסף בשביל הצעה. אני הבאתי לך הצעה יפה והכל בא מכוחי, אז אולי תשלם לי. יש בזה המון מנהגים הדבר הזה, זה גם תלוי אם זה שטחן שמסר לשטחן, יש להם ביניהם כללים, או שזה אדם פרטי שמסר. פעם שמעתי שבירושלים יש מנהג, היה מנהג,
שמישהו שהציע למישהו אחר שילך להציע והיה מקבל עשירית מדמי השטחנות. לא הבנתי אף פעם מה זה העשירית הזה. אבל אחרי זה חשבתי שלמעשה מציע מקבל שליש. זה שהציע למציע מגיע לו שליש מהמציע, אז זה בדיוק עשירית, בערך עשירית. אבל אין בזה מנהג ברור. ניסיתי לבדוק את זה ולברר אפילו בין השטחנים, אבל אין בזה מנהג ברור, והצדדים ודאי פטורים. לבוא לצדדים ולדרוש מהם, בגלל שאתה הצעת לשטחן שיבוא אליי, אז אין דבר כזה, אין תביעה כזאת. יכול לבוא לשטחן, אגיד לו, מכוחי נהנית. כן. גם כן יש מקרים רבים ששטחן הציע הצעה לאדם מסוים, נגיד בחור עבור הבת, עבור הבת של בן אדם הזה, אותו אדם, אבי הקלה, שהכיר את אבי החתן, פנה באופן ישיר לאבי החתן והציע לו את השידוך. השטחן לא פנה לאבי החתן, רק אבי הקלה הוא פנה אליה. וביניהם הם סיכמו את השידוך וגמרו את השידוך, ושלום על ישראל. מה קורה אז? השטחן יכול לבוא ולדרוש מאבי הבחור תשלום? הרי זה השילוך שלו. הוא הציע את זה לצד אחד, והוא עבר לצד השני. אבל גם לניזוס דייטי, במקרה כזה, גם לא מגיע שום תשלום מאבי המדוברת, מאבי הבחור. זאת אומרת, מכיוון שהשטחן לא דיבר איתו, לא היה שום קשר ישיר, אני רואה את השטחן רק כגורם לשילוך, לא כשטחן. ולכן, למישהו הציע להביא הקלה, שישלם לו מה שמגיע לו, שליש, או במקרה כזה שלא היה שטחן אחר באמצע, הוא צריך לשלם את מלוא התשלום. אבל במקרה כזה, זה שלא דיברו איתו לא צריך לשלם כלום. וכן הלאה והלאה, המציאות הזאת נמצאת בה באופנים. אנחנו נוקטים שבכל מקרה שהשטחן לא הציע לצד מסוים, לא יצר קשר עם צד מסוים, אין אף פעם סיבה חיוב שיצטרכו לשלם על שטחן הזה כסף. וזה גם כשאין שטחן אחר. כשהצד הזה שהציעו לו, הוא יזם את זה והוא טיפל בזה, גם במקרה כזה אין שום תשלום.